לפניך גרף הפונקציה y שווה 25 מינוס x בריבוע חלקי x בריבוע, בתחום x גדול מ-0. מנקודה A הנמצאת על הגרף ברביע הראשון ושיעור ה-y שלה הוא 5.25, מורידים הנח לציר ה-x. חשב את השטח המוגבל בין גרף הפונקציה, ציר ה-x וההנח. מבקשים איתנו לחשב את השטח המקווקו, כאשר השטח הזה הוא שטח פשוט, כי תוחמות אותו שתי פונקציות. הפונקציה העליונה זה הפונקציה שלנו, y, הנה בתחלת, והפונקציה התחתונה זה ציר ה-x. ציר ה-x זה הפונקציה y שווה 0. אתם רואים, בכל השטח הזה, התחלת נמצאת מעל הירוקה. לכן זה שטח פשוט, ומה שאני צריך לדעת עכשיו זה את גבולות השטח. כלומר, את שיעור ה-x של נקודה A, ואת שיעור ה-x של נקודת החיתוך בין שתי הפונקציות. אז בואו נמצא את שתי הנקודות האלה. הנתון הראשון שיש לנו, אומרים לנו ששיעור ה-y של הנקודה A זה 5.25. מה זה אומר? שאם אני אסתכל על הנקודה A, אז שיעור ה-y שלה הוא 5.25. שיעור ה-x, אני לא יודע, אני רוצה למצוא. אז נציב בפונקציה, במקום y, 5.25, ונמצא את x. זה דבר ראשון שנעשה. אז הנה כתבתי לנו מציאת נקודה A, אני שם במקום y 5.25, בואו נפתור את המשוואה הזאת. נכפול במכנה המשותף, שזה x בריבוע, נקבל 5.25 x בריבוע שווה ל-25 מינוס x בריבוע, נעביר אגף, נקבל 6.25 x בריבוע שווה 25, העברתי את x בריבוע לצד שמאל, אז זה בעצם 5.25 x בריבוע ועוד 1 x בריבוע. עכשיו נבודד את x בריבוע. x בריבוע שווה ל-25 חלקי 6.25, ואנחנו מקבלים x בריבוע שווה 4. זה נותן לנו שני פתרונות. פתרון אחד הוא 2, ופתרון שני הוא מינוס 2. אבל, מכיוון שאמרו לנו שנקודה A נמצאת ברביע הראשון, זה אומר שאנחנו פוסלים את הנקודה השלילית, כלומר לא יכול להיות x שווה מינוס 2, ולכן זה x1 שווה 2. כלומר, קיבלתי את שיעור ה-x של הנקודה A. אני ארשום אותה פה, זה 2.5.25. עכשיו אני רוצה למצוא את נקודת החיתוך של הפונקציה עם ציר ה-x. קראתי לה אפילו לנקודה הזאת b, אני משווה את y ל-0, כלומר 25 מינוס x בריבוע חלקי x בריבוע שווה 0. נכפול במכנה המשותף שהוא x בריבוע, בכל מקרה זה כפול 0, אז 25 מינוס x בריבוע שווה 0, x בריבוע שווה 25, ושוב אנחנו מקבלים שני פתרונות. אחד זה 5, והשני זה מינוס 5. שוב, מינוס 5 נפסל בגלל שזה ברביע הראשון, אז שיעור ה-x של הנקודה b הוא 5, וכמובן ה-y הוא 0, כי זה נקודת החיתוך עם ציר ה-x. עכשיו יש לנו את גבולות השטח, אפשר לרשום אותו. אז למה השטח שווה? S1 שווה אינטגרל מ-2 עד 5 של הפונקציה העליונה, שהיא הפונקציה התחלת, 25 מינוס x בריבוע חלקי x בריבוע, פחות הפונקציה התחתונה, שהיא הפונקציה הירוקה, ציר ה-x, זה אומר פחות 0 dx. עכשיו צריך לעשות את האינטגרל הזה. דבר ראשון, יש לנו פה אינטגרל של מנה, יש לנו מונה חלקי מכנה. אין אינטגרל למנה של שתי פונקציות. יש נגזרת למנה, אין אינטגרל למנה. קודם כל אנחנו צריכים להפריד את הפונקציה לשני שברים. שימו לב מה אנחנו עושים. זה אינטגרל מ-2 עד 5, עדיין לא עשיתי את פעולת האינטגרל. 25 פחות x בריבוע חלקי x בריבוע, זה בעצם 25 חלקי x בריבוע, פחות x בריבוע חלקי x בריבוע. כל זה dx. שימו לב, מה הפעולה שעשיתי פה? זה בעצם פעולה הפוכה ממכנה משותף. חילקתי את 25 ב-x בריבוע, ואת x בריבוע חלקי x בריבוע. שימו לב שאם הייתם לוקחים את השלב שהגעתי אליו ועושים עכשיו מכנה משותף, אז המכנה המשותף יהיה x בריבוע, ואז נקבל בדיוק אותו דבר. 25 פחות x בריבוע. למה אני עושה את זה? כי כאן יש לי אינטגרל של 25 חלקי x בריבוע. תכף נזכר בנוסחה איך פותרים אותו. ובצד השני יש לנו 1. אז הנה, רשמתי לנו פה את הנוסחה. אינטגרל של 1 חלקי x ב-n dx זה x במינוס n dx,
ואז זה x בחזקת מינוס n ועוד 1 חלקי מינוס n ועוד 1 ועוד c. כלומר, אני קודם כל הופך את 25 חלקי x בריבוע, לפי חוק החזקות, ל-25 כפול x במינוס 2. שוב, זה עדיין תחת האינטגרל מ-2 עד 5. זה 25 כפול x בחזקת מינוס 2, מינוס. עכשיו, x בריבוע חלקי x בריבוע, כמובן זה 1, dx. עכשיו אני עושה את פעולת האינטגרל. אז יש לנו 25 כפול x בחזקת מינוס 2, הנה, מה הנוסחה אומרת? x בחזקת מינוס 2 ועוד 1, כלומר מינוס 1 חלקי מינוס 1. מינוס, האינטגרל של מינוס 1 זה כמובן מינוס x. בגבולות 2 עד 5. בואו נסדר את זה טיפה. 25 כפול x במינוס 1 חלקי מינוס 1, אז קודם כל יש לנו פה מינוס, לכן זה מינוס 25. ו-x במינוס 1 זה 1 חלקי x. לכן זה מינוס 25 חלקי x, מינוס x. בגבולות 2 עד 5. עכשיו כל מה שנותר לנו זה להציב את הגבול העליון, פחות הגבול התחתון. אז בואו נציב, הגבול העליון זה 5, אז זה מינוס 25 חלקי 5 מינוס 5, פחות. כשאני מציב את הגבול התחתון, אני מקבל מינוס 25 חלקי 2, מינוס 2. ואז יש לנו פה מינוס 5, מינוס 5 זה מינוס 10, מינוס 25 חלקי 2 זה מינוס 12 וחצי, מינוס 2 זה מינוס 14 וחצי. מינוס 10, מינוס 14 וחצי זה 4 וחצי. וזהו השטח המבוקש.